21. פרח ושגשג. לפעמים אחרים מנסים להרוס את האדם, להתייחס בביטול לתקוותיו ולחלומותיו, לעתידו, ולא עצמו. על ידי לעג ובאמצעים רבים אחרים, אדם אחר שיש לו כוונת זדון כלפי מישהו, יכול לנסות להביא למפלתו של האדם הזה. לא משנה מה הסיבה לכך, מה המצב של אדם להשתפר, לעשות מאושר יותר בחיים, עלולים להפוך לנושא להתקפות. לפעמים צריך לטפל בדברים כאלה באופן ישיר. אבל ישנו טיפול ארוך טווח שנכשל רק לעתים רחוקות. מה בדיוק מנסים אנשים כאלה לעולל לאדם? הם מנסים לדרדר אותו למטה. הם בוודאי חושבים שהאדם מסוכן עבורם בדרך כלשהי. שאם מעמדו בחברה יתחזק, הוא עלול לסכן אותם. לכן הם מנסים בדרכים שונות לדכא את כישרונותיו ואת יכולותיו. ישנם מטורפים שאפילו יתוו תוכנית כללית שהולכת כך. אם א' יתחיל להצליח יותר, הוא עלול לסכן אותי. לכן אני חייב לעשות כמיטב יכולתי כדי לגרום לאלף להצליח פחות. נראה שאף פעם לא עולה בדעתם של אנשים כאלה שמעשיהם עלולים להפוך את א' לאויבם, למרות שקודם לכן הוא לא היה אויב. אפשר לסווג זאת כדרך כמעט בטוחה עבור מטורפים כאלה להיכנס לצרות. ישנם כאלה שעושים את זה רק מתוך דעה קדומה, או מפני שהם לא אוהבים מישהו. אבל לא משנה באיזו דרך הם מנסים לעשות את זה, יעדם האמיתי הוא לגרום לאדם שמהווה מטרה עבורם להאט את צמיחתו ולהיכשל בחיים. הטיפול האמיתי במצב כזה ובאנשים כאלה, הדרך האמיתית להביס אותם, היא לפרוח ולשגשג. כן, זה נכון שאנשים כאלה, כשהם רואים אדם שמצבו משתפר, יכולים להיכנס לטירוף ולתקוף בכוח רב יותר. מה שצריך לעשות זה לטפל בהם אם אין ברירה. אבל לא לוותר על הפריחה והסגסוג, כי זה מה שאנשים כאלה רוצים שתעשה. אם אתה פורח ומשגשג עוד ועוד. אנשים כאלה שוקעים באדישות בקשר לזה. הם יכולים לוותר לגמרי על הרעיון. אם ליעדיו של אדם בחיים יש ערך,
אם הוא מוציא אותם לפועל כשהוא מקדיש תשומת לב מסוימת לכללי ההתנהגות שבספר הזה, אם הוא פורח ומשגשג, הוא בוודאי ימצא את עצמו בתור המנצח. וצריך לקוות שזה יקרה מבלי שתיפגע שערה אחת משערות ראשו. ואלה איחולי לך, פרח ושגשג.